המצווה הראשונה שעם ישראל הצטוו כעם, זה היה מצוות קידוש החודש. החודש הזה, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ומובא בספרים הקדושים, מדוע הקדוש ברוך הוא בחר לתת לעם ישראל כמצווה ראשונה את מצוות קידוש החודש. כי מצוות קידוש החודש היא כל יסוד האמונה וכל היסוד של בניין עם ישראל. מכיוון שעל כל אחד מאיתנו עובר אין סוף הרפתקאות, עלילות, עליות, ירידות, הסתרות וגילויים בתוך החיים שלנו. מצוות קידוש החודש זה המצווה היסודית שכל האמונה שלנו עומדת על מצוות קידוש החודש. כי מהו מצוות קידוש החודש? זה לקדש את חודש ניסן. ואחר כך כל ראש חודש אנחנו מקדשים. בחודש נקרא חודש, המילה חודש זה מלשון חדש. זה בא ללמד אותנו שעם ישראל בכלליות וכל אחד מאיתנו בפרטיות, כל הזמן יש אצלנו התחדשות. וגם לפעמים שאנחנו מגיעים למצבים בחיים שנראה לנו הכל חושך, אנחנו לא רואים איך בונים, איך מתקנים, איך מסתדרים במציאות הזאת, מצוות קידוש החודש מגלה לנו שהקדוש ברוך הוא מחדש את החיים שלנו ללא הרף. כל הזמן יש עניין של התחדשות. ברגע שאנחנו מתחברים עם נקודת האמונה שהקדוש ברוך הוא מחדש לנו את החיים, על ידי זה אנחנו זוכים לראות ניסים גלויים במצבים שנראים בלתי אפשריים, הכל מתהפך לטובה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.